אז בעזרת השם בסרטון הזה אנחנו נתמקד בהלכות שלושת השבועות, לאחר מכן נדבר על תשעת הימים, הלכות תשעה באב, הלכות שבוע שחל בו. קודם כל צריך לדעת שבזמן הזה של השנה אנחנו מתחילים תקופה של אבלות על חורבן הבית, בין בחורבן בית ראשון, חורבן בית שני, שניהם נחרבו בסופו של דבר בתשעה באב. דיני האבלות האלו מתחילים מיום י"ז בתמוז. חז"ל אומרים מסכת תענית דף כ"ו שחמישה דברים אירעו ביום י"ז בתמוז. דבר ראשון שמונה המשנה, שמשה רבנו שבר את הלוחות ביום הזה, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו לרדת, לך רד כי יש חטא עמך. ירד משה רבנו וראה שבני ישראל חוטאים בחטא העגל, ובאותו שנייה הוא שבר את הלוחות. דבר שני שמונים חז"ל במשנה שאירע ביום י"ז בתמוז הוא שבוטל קורבן התמיד. עד אז בני ישראל עדיין הצליחו עם המצור הכבד שהיה מחוץ לירושלים, עדיין הצליחו להקריב בכל יום את קורבן התמיד, היום שלנו הרבה כסף כדי לקבל כבש מהאויבים, עד שהאויבים הבינו שכל עוד שבני ישראל עדיין מצליחים להקריב את קורבן התמיד, הם לא הצליחו להיכנס לתוך העיר. ויום אחד שהם באו לעלות את הכבש מחוץ לחומות, בסופו של דבר גילו שזה לא היה כבש אלא חזיר. מאותו יום בוטל הקרבת קורבן התמיד, וזה אירע ביום י"ז בתמוז. הדבר השלישי שמונה המשנה הוא הובקעה העיר בזמן בית שני. ביום הזה של י"ז בתמוז הצליחו הרומאים לפרוץ לתוך העיר ירושלים, בסופו של דבר לאחר כמה שבועות הם החריבו את בית המקדש. דבר רביעי שמונה המשנה, שרף אפשטומוס הרשע את התורה. והדבר האחרון שקרה בי"ז בתמוז, הוא עמד צלם בהיכל. יש נידון לגבי מי בדיוק הוא העמיד, אם זה היה בזמן מנשה או בזמן בית שני, לא ניכנס לזה כרגע, אבל בכל אופן אלו הדברים שאירעו ביום י"ז בתמוז, ולכן חז"ל קבעו שזה יום של אבל, יום של צום, תענית, וזה בעצם היום הראשון מתוך שלושת השבועות, ימי בין המצרים, כשהפסוק כל רודפיה ישיגוה בין המצרים. בימים האלו ימי אבלות לעם ישראל. עכשיו כידוע יש לנו דיני אבלות הנוהגים מי"ז בתמוז עד תשעה באב, או היום שאחרי תשעה באב, בעזרת השם נגיע לזה בהמשך, שבו יש לנו 4 דרגות של אבלות. דרגה ראשונה שלושת השבועות, דברים שנוהגים בשלושת השבועות. דרגה שנייה תשעת הימים, מתחיל מראש חודש אב עד לאחר תשעה באב. השלב השלישי שאנחנו עולים דרגה של אבלות זה בשבוע שחל בו, ובסופו של דבר הדרגה הכי חמורה של אבלות זה ביום תשעה באב בעצמו. אז כאמור בימי שלושת השבועות אנחנו נוהגים דיני אבלות, אבל יש קצת בלבול בעניין של מתי מתחיל מה, מתי אסור לעשות ככה, מתי אסור לעשות ככה. בעזרת השם ננסה לסדר את הדברים באופן ברור. אז יש לנו 4 דרגות של אבלות שנוהגים בזמן הזה שימי בנצרים, ובכל פעם שאנחנו מגיעים לדרגה הבאה אנחנו עולים שלב במנהגי אבלות. קודם כל, שלב ראשון, הדרגה הראשונה של אבלות זה י"ז בתמוז, שלושת השבועות. בשלושת השבועות אומר השולחן ערוך בסימן תקנ"א, נמנעים מלברך שהחיינו. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, זה לא דבר שאנחנו רוצים להגיד בזמן שאנחנו לא כל כך שמחים, אז אי אפשר להגיד להשם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. איזה זמן? לא זמן כל כך טוב, ולכן נמנעים לברך שהחיינו בימי בין המצרים, בימי שלושת השבועות. על מה מברכים שהחיינו? מברכים שהחיינו על פירות שהאדם אוכל לראשונה באותה עונה, פירות שמתחדשים משנה לשנה, פירות עונתיים. לא כל הפירות מברכים להם שהחיינו, יעוין בסימן ריש כ"ה, אלא רק פירות שמתחדשים משנה לשנה. יש רשימה שכדאי לראות, ולכן אם אדם לא אכל מהפירות האלו בתחילת העונה והוא רוצה לאכול אותם לראשונה בזמן של שבועות, לא יעשה כן, מכיוון שהוא יצטרך לברך שהחיינו, ושהחיינו לא מברכים. דבר שני שמברכים עליו שהחיינו הוא בגדים. אדם שקונה בגד חדש שהוא רוצה ללבוש אותו בשלושת השבועות, מנהג היום הוא לברך בשעת הלבישה, לא בשעת הקנייה, ולכן אדם שרוצה ללבוש לראשונה בגד חדש שהוא רכש בגד שביא אותו לידי שמחה, כגון חליפה, חולצה חדשה, לא כל הבגדים מברכים שהחיינו, אבל בגדים כאלו שכן מברכים עליהם שהחיינו לא יעשה את זה בשלושת השבועות, מכיוון שהוא יצטרך לברך שהחיינו. יש נידון באחרונים האם יש היתר להגיד שהחיינו בשבתות, ולהלכה מעיקר דין אפשר לברך שהחיינו בשבתות, אבל על פי קבלה כן ראוי להחמיר וגם בשבתות לא לברך שהחיינו. ולכן לדעת המקובלים גם בשבתות אדם יימנע מלאכול פירות שצריך לברך להם שהחיינו, או ללבוש בגדים חדשים שהוא עוד לא לבש שיצטרך לברך להם שהחיינו, אבל מעיקר דין הדבר הזה מותר. יש גם נידון לגבי אישה בהיריון שמאוד מתחשקת לפירות מסוימים, והפירות האלה יצטרכו לברך שהחיינו, האם אפשר להביא לה בשלושת השבועות, ואם כן מה יהיה הדין לגבי שהחיינו. אז יש מהפוסקים שאומרים שלהביא אישה כזאת שבהיריון ומתחשקת מאוד לפירות שצריך לברך שהחיינו אפשר להביא, רק שהיא לא תברך על הפרי שהחיינו, ככה דעת המשנה ברורה. ויש החולקים, דעת החזון עובדיה אור לציון ועוד, שלא אפשר להביא לאישה את הפרי והיא תברך שהחיינו, וגם כן כמובן ברכת העץ, מכיוון שהדבר הזה מותר לאישה בהיריון. נישואין, אירוסין, ריקודים ומחולות, עוד דברים שאנחנו נמנעים מהם של השבועות
אומר הרמה בסימן תקנ"א סעיף ב' שבשלושת השבועות נמנעים מלישא אישה, וככה נוהגים בני אשכנז שלא להתחתן, לא לקיים נישואים, חתונות בזמן של ימי בין המצרים. ואף על פי שדעת השולחן ערוך שאיסור נישואין רק נוהג מראש חודש אב ואילך, מנהג היום מקובל אצל בני ספרד גם כן לא לערוך חתונות בימי שלושה שבועות. הוא הדין לגבי ריקודים ומחולות, זה לא זמן שאנחנו רוצים כל כך להראות שאנחנו שמחים, שוב אנחנו מטבלים על חורבן הבית, ולכן אדם יימנע מכל מיני ריקודים ומחולות, וכתבו פוסקי זמננו שהדבר הזה כולל גם כן שירים. המנהג להחמיר ולהימנע משמיעת מוזיקה לא מוזכר בפוסקים הקדמונים, גם לא בשולחן ערוך, אלא זה דין שנובע מהאחרונים. אבל זה לא אומר שהדבר הזה מותר, וכיום המנהג הוא ברור באופן חד משמעי שלא שומעים שירים בימי בין המצרים, שירים שמביאים את האדם לידי שמחה. יש נידון לגבי מוזיקה ווקלית, עיקר הדין הדבר הזה מותר לדעת רוב הפוסקים, כי זה לא כלול במה שכתוב בפוסקים, רק דברים שיש בהם כלי נגינה, שירים מוקלטים וכדומה. אבל לשירים ווקליים שזה רק השמעות של כל מיני תווי נגינה על ידי הפה, הדבר הזה מותר, אבל יש מחמירים ואומרים אין שום חילוק ביניהם, מכיוון שהיום השירים ווקליים אי אפשר לדעת את ההבדל, זה נשמע כמו מוזיקה רגילה, ולכן יש כאלו שנמנעים. ולסיום, יש גם עניין בשלוש שבועות שאדם יימנע מלעשות דברים שהם מסוכנים, לא לטייל לכל מיני מקומות. כמובן בסוף הסימן שיש כל מיני מזיקים ששותים בזמן הזה, והמשנה ברורה מוסיף שיש כל מיני סכנות בזמנים מסוימים ביום, ולכן אדם יימנע מלעשות כל מיני דברים שעלולים להביא אותו לידי סכנה, כמו שצריך בדרך כלל, בפרט בימי שלוש שבועות שהם לא זמן כל כך טוב לעם ישראל, זמן שיש הרבה מקטרגים והרבה סכנות, ולכן אדם יימנע מלעשות דברים מסוכנים. אבל בכל אופן לא מצאנו שיש איסור ללכת לים, אדם יכול ללכת לשחות, רק שצריך להיזהר יותר ממה שבדרך כלל נזהרים בשאר השנה. כל הדינים האלו שהזכרנו עכשיו חלים עד אחר תשעה באב. השלב השני של האבלות, בעזרת השם שלא נגיע לזה, עד אז ייבנה כבר בית המקדש וכבר לא יהיה נגוד את הדברים האלו, אבל אם לצערנו כן נגיע לראש חודש אב ומשיח עדיין לא הגיע, מגיעים לשלב השני של דיני האבלות, ובעזרת השם נתייחס לזה בסרטונים הבאים.